איך זה להיות מאורס לי? יש לי הרגשה שאתם תתאהבו בו. זה נראה נדיר. מיכל קברה לנו. מזל טוב! מאורסת לגבר, הכי חתיך בעיר. מסכן, יש לו קצת כאב בגרון, אז אני אתן לך פחות לדבר. אוקיי, תודה. שאלתי אותו, זה בסדר אם בכלל אני אצלם אותך לבלוג? הוא אמר, כן, כן, הכל בסדר. תאכלו בתגובות לניקיטה שירגיש טוב. איך זה להיות מאורס? לי. לא השתנה שום דבר בתכלס. אולי כי אנחנו לא באמת מאורסים. אולי. היום זה השני באפריל, אתמול היה הראשון באפריל, שזה יום החרטות הבינלאומי, שכולם כזה מותחים אחד את השני, ואני תמיד באחד באפריל מרשה לעצמי לעשות מתיחות כאלה חמודות. בשאר הימים פחות נעים לי, אני לא בנתם של מתיחות, אתם מכירים אותי. שנים קודמות, אם אתה זוכר, אז עשיתי שנפרדנו, ואף אחד לא קנה את זה. טוב, עשיתי את זה ממש גרוע גם, בכוונה, כדי שאנשים כן יעלו על זה. עשיתי גם שאני פורשת מהיוטיוב, זה הכי צפוי. שנה שעברה עשיתי מתיחה שאני בעצם צוף מילדי בית העץ, כי פשוט מלא אנשים אמרו לי בטיק טוק שאני דומה לה, כאילו שהיא דומה לי, כי נראה לי אני יותר גדולה ממנה. אז כאילו אמרתי, יא, בוא נעבוד על אנשים שזאת אני כשהייתי ילדה קטנה, ומן הסתם שמלא לא האמינו. אז השנה עשיתי ברשתות שלי מתיחה גם חמודה כזאת, וההשראה שלי זה ליטרלי אתם, פשוט כי מלא מכם כל הזמן מגיבים לנו, כאילו לא משנה כמה נדבר על זה, עדיין יגיבו את אותו דבר. אני אשים לכם אגב קישור בתיבת מידע למטה של הפודקאסט שלנו, שדיברנו על החתונה שלנו, מתי זה יקרה, איך זה יקרה, מה מומי, ככה שלא נצטרך יותר להמשיך לדבר על זה, למרות שזה לא יעזור, אבל לא משנה. כן, הרבה אני רואה תגובות שרושמים שאנחנו מאורסים בסתר. כן, ומי שצופה קבוע בוולוגים יודע שזו טבעת שאני מאוד אוהבת, שאני הבאתי אותה לעצמי. אז אנשים לא מבינים שזו לא טבעת אירוסים או משהו כזה או ניסויים. פשוט כאילו כל הזמן שואלים אותי, אומי גאד, את מאורסת בסתר. גם מפיצים כזה בטיק טוק ראיתי, הם כבר התחתנו. מה? יש גם, הם נפרדו, הם לא רוצים להתחתן. כל מיני כאילו ממציאים על הקצר, כן, שמועות שמועות, לא מעניין. אז אתם כל הזמן רושמים לנו מתי זה קורה, ואומי גד, איך בא לנו שזה יקרה כבר? ואומי גד, ניקיטה תציע, אבל הם לא מבינים שהוא לא הבעיה. ועוד משהו שנתן לי את ההשראה, זה פוסט שראיתי באינסטגרם של הרדאר, כזה עמוד רכילות, שהם רשמו, אינבל רז ואלי חולי התארסו בסוד, מן הסתם כאילו שזה לא אמיתי. היא גם כאילו שמה טבעת בשביל היופי, בדיוק כמוני. ואז רשמתי כזה בשיא הצחוק, ממש לא התכוונתי לזה. רשמתי להיות מאורסת בסוד, זה הדיבור. ואז אנשים כזה הגיבו לי, מיכל, מה את רומזת? והיו כאלה כאילו שרשמו, ראו בסרטונים שלך את הטבעת, היא אמרה שזה לא טבעת נישואים, את רוצה לספר לנו משהו? בלה בלה בלי, בלה בלה בלו. זה נתן לי רעיון, בוא נעשה מתיחה חמודה כזאת, שהתארסנו בסוד, שיצאת לי. פניקיטה כזה זרם, שתבינו, חשבתי על הרעיון הזה, באותו בוקר הלכנו לחדר כושר, התאמנו צ'יק צ'יק צ'וק, ואז התחלנו כזה ללבוש בגדים לבנים, שיהיה כזה מתאים, וקצת התאפרתי, והוא גם התחתך לו, ואז הלכנו וצילמנו טיק טוק. זה באמת לקח כמה שניות, בדרך כלל זה כזה, לא, זה לא טוב. יאללה, בוא נעשה עוד טייק. לא, הפעם זה יצא טוב על הטייק השני. כל הזמן שצילמנו את זה, אז התפקענו מצחוק, כי זה פשוט היה ממש מצחיק. כאילו, שאני עושה כזה, זה כאילו, זה לא, זה פשוט ממש הצחיק אותנו. וצילמנו כזה תמונות וזה, ואז העליתי את זה לרשתות שלי, טיק טוק, אינסטגרם, שורטס, מוזמנים לעקוב, וניקיטה הלך לו לעבודה, ופתאום אני מקבלת מבול של הודעות מחברים שלי, של אומי גאד, מזל טוב, איך לא סיפרת לנו, סוף סוף איזה התרגשות, נינינין, ננה, ואז ניקיטה אומר לי, את לא מבינה,
חברים שלי מאחלים לי מזל טוב, אומרים לי, מה, באמת, יו. אנחנו כזה, אוי, לא. עכשיו, למזלנו, אתם מכירים אותנו ממש טוב. כל העוקבים שלנו ממש הגיבו בתגובות. 1 באפריל, מיכל הצפויה ברמות, בואי, אנחנו מכירים את הטבעת הזאת. התגובות שלכם היו פיפי, ואז כאילו, אחרי כמה שעות, אמרתי, וואלה, אני מרגישה רע עם זה, שיש כאלה שרושמים, יו, צרחתי מהתרגשות, עד שהבנתי שהיום זה 1 באפריל. אמרתי, חברים, זה לא באמת, זה סתם. ככה הצלחנו לטרלל את כולם. או יותר נכון, לא אתכם, אבל כן את החברים שלנו. היו כאלה שעד כדי כך האמינו, למשל, כל מיני עמודי רכילות, שהייתי בהלם בכלל שפרסמו את זה, כי אני הכי לא קשורה לכל העמודי רכילות, אני לא איזה סלב, אין לי קשרים, אז לא מפרסמים עליי ידיעות או משהו כזה. ראיתי לך את זה? לא, מה זה? זה עמוד בידור, קוראים לו פרוגי. והם האמינו, הם נראה לי לא הבינו שזה בדיחה, הם העלו את זה לסטורי שלהם באינסטגרם, ואחרי זה 10 דקות נראה לי הם מחקו את זה, ואני הספקתי מן הסתם לצלם מסך. עוד עמוד בידור שאותו האמת לא הכרתי, שהנה הם עשו גם סטורי ממש דומה לקודם, הם נגיד לא הורידו את זה. לי היה מצחיק מאוד אתמול. זהו, מקווה שהיה לכם 1 באפריל שמח ומבדח עד כמה שאפשר. הגב שלכם לבן. מה הגב שלכם לבן? זה הבדיחה הקלאסית ב-1 באפריל ברוסיה. להגיד הגב שלך לבן. ואז כזה, מה הגב שלי לבן? אני לא מכירה. ברוסיה, חשבתי אולי גם פה. אוקיי, טוב, מי שמבין את הבדיחה שלו שיגיד לנו. עכשיו השעה 10:14 ואני צריכה לנטוש אותך. רק שאני לא אשכח לפני... שמי שמי יהיה, שמי יהיה, שמי יהיה. סוואללה. זהו, מוכנה לצאת לדרך. אז היום אני עושה יום כיף בתל אביבוש. אני הולכת לפגוש חבר יקר. בקרוב אתם הולכים להכיר אותו. יש לי הרגשה שאתם תתאהבו בו. וואו, הוא מדהים. הוא השתתף איתי באיזושהי תוכנית שאתם בקרוב תגלו. מה נשמע? היי, מה קורה? הייתי בטוח שאת עושה ולוג. כן, אני עושה ולוג, אבל לא מצלמת אותך. איזה ולוג את עושה? סתם, יום בחיי. אסור עדיין לחשוף אותו, אז כאילו... את מה, את היום בחיי? לא, אותך. הזמנתי סלט עם קרוטונים, סלמון, ביצה קשה, לחם. אתה הזמנת מה זה? סלט סלמון? בטרבון. וואי, זה טעים. תודה. השעה עכשיו 3:15 בצהריים. אני עכשיו בקניון, אני מחפשת לקנות סרט לשיער שככה יעזור לי לפוני. אומייגאד, מה זה הבקבוק החמוד הזה? זה נגיד לגמרי הסטייל שאני רוצה להתחיל לאמץ. וואו, הג'קט הזה והזה, אימאלה. מה אתם אומרים? יתאים לי הסטייל הזה? אגב, זה הלוק שלי להיום. לא כזה אהבתי אותו. זה פשוט אומר שאני צריכה לעשות חידוש בארון שלי. סטייל חדש, מיכל חדשה. וואי, למה תמיד בחנויות בגדים יש ריח ממש חזק של בושם? הריח טוב, אבל חזק. כאילו הם עשו מלא מלא שימי בבוקר. שימי שימי. אמא לחברים, אתם קולטים שבת' אנד בודי וורקס הגיעו לארץ? וואו, אני רואה שזה עדיין סגור. כל מה שיש בחול. השלב הבא זה להחזיר את סטארבקס לארץ. שאני לא יודעת אם זה יקרה, אבל הבנתי לאחרונה שהם בעדנו. כאילו הייתה שמועה שהם נגדנו וזה, אז לא. הסיכות האלה יכולות להיות יפות לי. מה אתם אומרים? איך אני מתייעצת איתכם? כאילו זה בלייב? אופה, הנה סרטים לשיער. או, ב5 שקל. נראה לי אני אקנה את זה. בדיוק הייתה הנחה, אז זה עלה לי 2 שקל. בא לי לשים את זה עכשיו האמת. את מוכנה לצאת? כן, מה נשמע? מה נשמע? כן, בטח. תודה לך, בהצלחה. איזה חמודה, פגשתי עכשיו צופה חיילת. אני מקווה שהראש שלי לא גדול מדי. באמת.
אני לא בטוחה אם אני אוהבת את זה או לא. למזלי, אני שמה בתיק שלי מסרק, כי השיער שלי מתבלגן במהלך היום, אז אני מביאה את המסרק שיסדר אותו. בטח זה נראה מוזר לאנשים שאני מסרקת באמצע הקניון. מה אתם אומרים? מתאים לי עם הסרט או עם הקשת? או עם אף אחד מהם? למה על כל הבלוגריות זה נראה פשוט מושלם, ועליי זה נראה כמו ראש ביצה? בדיוק קיבלתי עכשיו הודעה מאיזה מפיק שרושם לי, היי מצוב, מה שלומך? והוא רושם לי כזה שהוא רוצה להזמין אותי להתארח באיזושהי תוכנית, ואני כזה, בדרך כלל רושמים לי היי מיכל. מצוב זה הכינוי שלי מהתיכון ומהצבא. אין לי בעיה, כן? בכיף, תקראו לי מצוב. אני נכנסת למשתמש שלו, ומה אני מגלה? שהוא באמת למד איתי בתיכון. כאילו, הוא היה איתי במגמת קולנוע וטלוויזיה, אז איזה מגניב זה שהוא בסוף עובד בהפקה, שזה בדיוק היה החלום שלו, וזה מצחיק שבסוף כזה הוא מארח אותי לתוכנית, כאילו, בסוף אנחנו, יוצא לנו לעבוד ביחד, זה מגניב. הוא היה גם מאלה מהתיכון שתמיד כאילו היו נחמדים אליי. בתיכון האמת פחות חוויתי בריונות, יותר בחטיבה וביסודי. באופן כללי אני לא נותרת עינה לאף אחד, גם לא למי שהתנהג אליי מגעיל. ורשמתי לו כזה, שפו על העבודה, גאה בך. אתם מבינים כמה אומץ יש לי להחזיק את המצלמה ככה באוויר, בזמן שאנשים מסתכלים עליי בקניון, ויש כאן מלא אנשים. אני קצת מובכת, אני פשוט לא מסתכלת להם בעיניים, ואז ככה יש לי יותר ביטחון כדי להמשיך את הוולוג. תראו, מצאתי בברשקה חולצה של גוס סיפ גרל. אומייגאד, יש כאן עוד אחת עם כל הקאסט. אני גדלתי על הסדרה הזאת, תקשיבו, אחת שיודעת. וואי, מהמם, הלו קיטי. זה משמעני. יואו, האמת שיותר אהבתי את זה. כן? כן. וואי, זה אחד הדברים. אומייגאד. זה מושלם, ידעתי שתאהבי. יואו, זה נראה נדיר. ממש יפה. את קונה? די, איזה יופי, תחדשי. תראו את החולצות האלו, איזה גאוניות. וואי, זה נדיר. רוצה לראות את התגובה שלך, זה בשבילך. נכון, זה חמוד? זה מהמם. יש לזה קטע. זה ממש קטע. כן. זה צועק ישראל. אל אל ישראל. עם ישראל חי. עם ישראל חי. אז כמו שאתם רואים, הצטרפו אליי כמה חברים. יואו, איזה מתוקים, השאירו אותם כאן קשורים. אין מתוק קטן, מלקק אותי, מתוק, אה, חמודים. יואו, למה השאירו אותם כאן לבד? זה לא בסדר. גם הוא חמודי. אנחנו עכשיו בדרך להשקת האלבום החדש והראשון. והמטורף. כן, של שחר תבוא. הקשבתי לכל השירים שלו באלבום בשנייה שהוא הוציא ישר, אני כבר מכורה, ובטח יהיו שם מלא טיקטוקרים ושמיק מוקרים. הגענו! תודה. תראו איזה חתיך! אז זמר המוכשר שלנו. יהיה הופעה עכשיו, תשאלי הופעה. ברור, אני גדלתי על הממתק הזה כשהייתי ילדה. שחר שלנו! תראו את הפוסטר הנדיר שלו! איזה יפה עיצבו כאן. אומייגאד, זה שחר. זה כמו הספר של ילדות רעות, שעל כל אחת כאילו רושמים משהו, אז יש כאן על רן דנקר. זה ממש באווירת הקליפים שלו. אליאנה תדר וליבי רן. היא בהיריון על שחר תבוך. הוא עשה כאן מגזינים שלו. וואי, איזה השקעה. אוי, זה פיפי של החיים. אין, ההומור שלו גאוני. כמה משלוחי מנות, אני אקח אחד. אלו כל השירים החדשים שהוא הוציא. בשם האלבום זה היי, זה שחר. קוקטייל עם שחר תבוך. איך הוא חשב על הפרטים הקטנים. זה מגניב, אש יש לנו כאן. וואו, אשן, בטח זה קרח, נכון? יואו, מהמם. לחיים. טיפה חמוד, זה בטעם וחמניות כחולות, אני בטוחה ב-100%. תראו את הסוואטשרט הגאוני שלו, של צ'יטוס, וואו, נדיר. אלכסה! תקשיבו, אני רק רוצה להגיד, כשאני ועידן תכננו לעשות מתיחת נישואין, ומיכל עקפה אותנו. מה נגיד ומה נאמר? מיכל קברה לנו. מזל טוב! תודה, 1 באפריל! ימות היא האמינה, היא לא הבינה שזה 1 באפריל. יום נשמת שירמן. האמת שמלא שואלים אותי עכשיו אם זה באמת, ואני אומר...
שלי התגשם, תראו כמה מקדונלדס הביאו לכאן. אני לוקחת נאגטס והמבורגר. באתי לאכול איתה, את לא אוכלת? וצ'יפס, אני אוכלת הכל. תודה שאתם כאן. אוי, שנו, זה רן דנקר, הוא מתקשר אליי, אין לי טלפון, אוקיי? נחרן ביי, על הכביש בטח למס. למה אתה מינקתי? אף פעם לא בצד שלי. אני מצורתי, לא החלטתי. אני צריך את העזרה שלכם לשיר הבא, אתם זורמים איתי? בטח! לא, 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 אתם! לא, לא, לא! פגשתי אותך. לא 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 אגבוך בו תודה רבה שבאתם, זה כל הלב שלי. עוד שיר! אני אוהב אתכם. עוד שיר! עוד שיר, תשמעו את האלבום חיים. ואני באמת באמת שמח שאתם כאן. אז אנחנו עכשיו חוזרות הביתה ברכבת, השעה עוד מעט אחת בלילה, ורק רציתי להגיד שהצופים שלי יודעים שיש לי כזה התמודדות עם חוסר ביטחון עצמי בהשקות. ההשקה הזאת הייתה לי כל כך כיפית, ובאמת הצלחתי להתגבר על הביטחון העצמי על חוסר ביטחון, וממש ניגשתי לאנשים ודיברתי איתם, ונראה לי שזה שהייתן שם זה מאוד השפיע ועזר לי. אז תודה שהגעתם. בכיף כל הזמן. יאללה, בקרוב השקה לאלבום שלך רמי, ובקרוב השקה לסרט או סדרה שאורטל תשחק בה, אמן. זה יקרה, מניפסט. אז אתם מוזמנים, אם אהבתם את הסרטון, קודם כל אל תשכחו לחוץ לייק, ואם עדיין לא נרשמתם כמנוי, עכשיו זה הזמן. ומה עוד לעשות? אל תשכחו לחייך, שיהיה לכם יום נפלא. ביוש.